היום התאריך 28.9.2012, אחרי 13 שנה אני חוזרת למחנה ווסט, בו שירתי ברמת הגולן. איך הכל השתנה. נהיה פה בבתי קפה, כל מיני מבנים למחירות אומנויות שונות. סידרו את המקום לגמרי שונה. הנה, פה היה מגורי הבנות, מטל, ענת, קרן, יפעת. פה ישנו. פה היה משרד, בעלה של איציק ישב פה, היינו מציצים לו מהחלון. כאן הכניסה לחדר של המגורי בנות. היום הכל השתנה, מוכרים פה אומנויות, עצים עתיקים. הכל היה אבנים, אבני בזלת. צד שמאל, ענבל הייתה פקידה, עובדת במבנה מולנו. מאחורה, איפה המכוניות בחניה היו האוהלים של הבנים.